מה עושות האיילות בלילות? הן עוצמות את עיניהן הגדולות, הן שולבות את רגליהן הקלות, ישנות האיילות בלילות. מי שומר על חלומן המתוק? הירח הלבן מרחוק, הוא מביט אל תוך הגן בבת שחוק, ואומר לחוס וטן, נו, הושתוק. מה חולמות האיילות בלילות? הן חולמות כי הפילות הגדולות שיחקו איתן בג'ולים וגולות, ובכל בכל זכו האיילות. מי מאיר אותן עם שחר משנתן? לא הפיל, ולא הקוף, ולא התן. לא ארנבת, לא סחבי, ולא שפן. כי הילד השחר חברתן מאירה אותן בבוקר משנתן.